או של היושב ראש אחראית על האינטרס השיקורי. יש לו כתב אישום אחד. איך את יכולה להגיד? טלי! טלי! טלי, לא מפריעים. למה? בסדר, כשהוא יישב בבית סוהר, אנחנו נזכור. תודה רבה. שמי שיישב בבית סוהר זה מי שחקר בצורה כזו את התיק הזה שהוא כבר בר מינן. כמו שאמרו שופטים ולאור להגיד. זה נושא הדיון. מזל שהם לא פלסטינים שבורחים מחיילי צהל. למה? זה נושא... פלסטיני שיברח מחייל צהל שבורח מחייל צהל שקורא לזה מחבל. מוחזק אצלי כמחבל. טלי, בוקר טוב, גוטליב. טלי, תודה. התגעגעתי לטלי. אורית. בעולם תיאורטי שבו יש ראש ממשלה עם שלושה אישומים,